היי, שלום וברכה. בסוף הפרשה התורה מספרת לנו שעמלק באו להילחם עם ישראל, והתורה מספרת ככה: וידי משה כבדים, רש"י כותב, בשביל שנתעצל במצווה, ומינה האחר תחתיו נתייקרו ידיו. לפי ההסבר הזה שנתעצל במצווה, משה רבינו לא היה מספיק את הניסיון שלו עם הנחש כשהוא רץ מהר למצרים בציווי השם, והנחש בולע אותו מהראש, מהרגליים, עד שציפורה הבינה שצריך לעשות ברית. זה נקרא שמשה התעצל. משה התעצל במלחמת אוג מלך הבשן וסיחון, הים הראשונים. איך אפשר להסביר את זה? בואו ננסה להבין. ההסבר לזה פשוט, הרי במשך כל הזמן הזה של יציאת מצרים היו ניסים מאוד מאוד גדולים. כל החיים של עם ישראל היה רווי בניסים. גם היציאה, קריעת ים סוף, כל הסיפור הגדול הזה של יציאת מצרים זה ניסים גדולים. אבל מה? אז ישראל חטאו, אמרו איזה דבר שבאמת החזיר אותם חזרה למציאות הטבע. יש השם בקרבנו? זה השאלה שלכם? הגיע עמלק. אז משה הבין שלפי הטבע צריך לטפל. הרי כל הזמן בעניין של סיחון ומלך, אוג מלך הבשן, הכל היה ניסים. כשהשם אומר לך לעשות דבר, אז הכל יסתדר, אין מה לדאוג. אבל מלחמת עמלק, זה היה לפי הטבע. אז לפי הטבע צריכים אנשי צבא, מגיל 20 עד 60. משה לא היה בגיל 65, היה כבר בן 80. ולפי הטבע גם במלחמה רגילה, צריך גם עזרה מהשם, תפילה. אז הוא נשאר למעלה בגבעה שכולם יראו אותו, עם המקל, ושם מתפלל, הרים ידיו שכל עם ישראל יראו אותו מתפלל. בטבע, במלחמה רגילה של טבע, יש אנשי צבא שנלחמים, ויש גם את התפילה. הרי בפירוש לא היה ציווי שהוא ממש ילך. השם ציווה להילחם, אבל לא היה ציווי ממש באופן מפורש. כי משה היה מנהיג והבין. אז אם ככה, למה כבדו ידיו? כי פה מדובר להציל את עם ישראל. לא היה צריכים לעשות את החשבון. משה רבינו לא היה צריך, לפי דרגתו של משה רבינו, המעלה שלו, לא היה צריך לעשות את החשבונות האלה. פשוט לרדת למטה, כמו שעם ישראל נדחף עם הגב לקיר בים סוף. מה השם אמר לו? תפסיק להתפלל, תסו, קדימה, זה לא הזמן להתפלל. תמשיכו, תיסו. גם במלחמת עמלק, גם אם יש כל החשבונות האלה שלפי הטבע, הולכים, ממשיכים הלאה, תפילה קצרה ונלחמים. למה? כדי להציל את היהודים. מפה הרבי מוציא שכל העניין הזה של מבצעים של שלוחים, לא להישאר למטה בחוץ, או לא לשלוח אחרים שיעשו את העבודה של שליחות. פשוט לצאת החוצה ולהציל, לקרב עוד אחד להשם. גם אם אתה רובך בבית המדרש ובדברים נעלים ביותר, אל תשלח שליחים, תעשה גם אתה משהו בנוגע להציל אנשים אחרים. עוד אחד יקרב ליהדות, כי השלימות שלך תלויה בזה שעוד אחד ייכנס ליהדות. אי אפשר להתעלם לבד ולהתעלות בעצמך. צריך את כל עם ישראל ביחד, גם במיוחד במנהיגים שהם בעצמם יורדים ועוזרים לכולם. יום טוב.